אתם לא תאמינו מה אפשר לשרוף תוך כדי ישיבה. חשבתי שאני מתעצלת, ואז גיליתי שאפשר להתאמן תוך כדי ישיבה. כן? בישיבה? אז תכירו את האופני כורסה, או כמו שאני קוראת לזה, כושר למי שלא בעניין של לקום. קודם כל, הם מושלמים למי שיש כאבי גב או ברכיים. אתם פשוט יושבים בתנוחה נוחה, בלי עומס על המפרקים. תוך כדי, אתם יכולים לעשות מה שבא לכם. לקרוא ספר, לראות סדרה, לבעוט בקיר, ובתכלס, שורפים קלוריות בלי להתאמץ. מרגיש לי קצת כמו רמאות, אבל זו הדרך החכמה. והכי חשוב, הם שקטים. אף אחד בבית לא ישים לב שאת מתאמנת או מזיעה. אז אם בא לכם כאלה, ברור שמדור ספורט, ציוד איכותי, שירות מדהים, הובלה לכל רחבי הארץ, גם אם את גרה בקצה השני של העולם, מה אם בדרך אלייך? זה לא כושר, זה לייפסטייל. ועכשיו, תורכם.